ערב טוב לכולם, רבע גמר גדול לפנינו, אבל לפני זה שני אוהדים יקבלו צ'אנס לקחת הביתה קצת כסף לחג. היום יש לנו פה מפגש לוהט בין מנצ'סטר יונייטד לביירן מינכן. שלום לאלעד, אוהד מנצ'סטר יונייטד. אתה זוכר איפה היית ב-1999? ישבתי בבית בסלון עם אבא שלי, וחזקנו את הראש, עפנו דברים, והשאר זה היסטוריה. אתה האמנת שהם ינצחו? האמת לא, כבר התחלנו לחשוב על העיתונים של מחר, את הכותרות. יפה. שינו לנו תוכניות. ועכשיו אליך, נגיד שלום לגדעון, אוהד ביירן מינכן, מאיפה אתה בארץ? אני מקיבוץ שמיר, בצפון הרחוק. שמע, אנחנו מחפשים איזה מחליף לקוף. נראה לך שאתה יכול להחליף אותו? בלי למצמץ. בלי למצמץ? אני עכשיו לפחות... תסכים לעשות קרחת גם? אם צריך. כן? מוכן. אז אתם מכירים את החוקים, אנחנו שואלים את השאלות, לכל אחד מכם 4 פריטים. כל שאלה שאתם לא יודעים, אתם מורידים פריט. מי שנשאר בסופו של הערב עם כל הפריטים או עם רוב הפריטים, הוא המנצח. ברור לכם? אלעד, אוהד יונייטד, איזה שחקן בסגל של יונייטד הבקיע הכי הרבה שערים במסגרת האירופית? גיקס, 2, סקולס, 3, מייקל אורן, 4, ברבטוב. גיקס. גיקס. יש לך עוד זמן, תחשוב טוב. בעונה הזאת? אמרתי לך, מי הבקיע הכי הרבה שערים בכל האליפויות? גיקס. גיקס. טעית. ברבטוב מוביל את הרשימה המכובדת, תוריד פריט עם 32 שערים. שאלה מספר 1 לך, גדעון, אוהד ביירן מינכן. את מי לא ניצחה ביירן בגמר גביע אלופות? 1, אתלטיקו מדריד, 2, סנט אתיין, 3, יובנטוס, 4, לידס. את מי לא ניצחה? את יובנטוס. אתה בטוח? כן. צדקת. שאלה מספר 2 אליך, אלעד. אלכס פרגוסון זכה בגביע המחזיקות עם אברדין ב-83. את מי הוא ניצח בגמר? 1, את המבורג, 2, את אייקס, 3, את ריאל מדריד, 4, את מילאן. המבורג? תחשוב, אתה צריך לתת לי תשובה. תגיד המבורג, אני לא זוכר. טעית. תוריד פריט. שאלה מספר 2 אליך, גדעון, אוהד ביירן. מי השחקן הגרמני היחידי בביירן שכבש נגד מכבי תל אביב בליגת האלופות בעונת 2004-2005? 1, בלק, 2, שוויינשטייגר, 3, פרינקס, 4, שול. אני מדגיש הגרמני. מיכאל בלק. אתה בטוח? לא, שוויינשטייגר בעצם. אתה בטוח? כן. טעית בשניהם. תוריד פריט. התשובה היא 3, פרינקס. שימו לב, השאלה הבאה יש חשיבות כפולה, כי מי שלא ידע לענות על השאלה, מאבד 2 פריטים. אוקיי, אלעד, בואו נראה את הקטע הבא, שים לב. פאבל נדבד מקבל צהוב בחצי גמר 2003. מול ריאל הוא מחמיץ את הגמר. על מי הוא עשה את האווירה? סטיב מקמנמן, זינדין זידן, לואיס פיגו, או אולי גוטי? זינדין זידן? זו התשובה שלך? אחרי שהיה לך כל הרבה זמן לחשוב? טוב, טעית? תסתכל את הקטע הווידאו. התשובה היא מקמנמן. תוריד 2 פריטים. גדעון. שים לב, מוריניו חוגג עם פורטו באולד טראפורד אחרי ה-1-1 שהעיף את יונייטד ב-2004. מי כבש את שער היתרון לזכות יונייטד? 1, פול סקולס, 2, ריאן גיקס, 3, רוד ון ניסטלרוי, 4, דייגו פורלן. פול סקולס. סגור, חתום, סופית. אתה בטוח בעצמך? בטוח. גם פסלו לו עוד גול חוקי לפני המחצית. נכון, צדקת. יש לך 1,000 שקלים, ואנחנו ניגשים לשאלת הצ'אנס.
אתה רוצה להתמודד ולסכן את האלה ולתת לו אפשרות לזכות ב-500, או אתה לוקח צ'אנס וממשיך הלאה. בניגוד לכל מה שאני מאמין, הפעם אני אלך על בונקר, קח את הכסף וייתן לחבר היקר לי הזדמנות גם כן ליהנות מסכום כספי. כל הכבוד לך, מקבל. אלעד, קיבלת הזדמנות משמיים לקחת 500 שקל הביתה לחג. אתה מבין, השאלת הצ'אנס היא, רפי כהן, מכבי חיפה, כובש באולד טראפורד, תסתכל במוניטור. כן. את מי הוא החליף במשחק? את אייל אלמוז'ינו, את מיכאל זנדנברג, את ג'ובאני רוסו, או את אלון חרזי? וואו. אייל אלמושנינו? מאיפה אתה מביא את השם הזה? נתן לך עוד צ'אנס, הפסדת. זהו, עוד משחק של קח צ'אנס מאחורינו. עכשיו, תור המאמנים לקחת צ'אנס ולתת לנו כדורגל גדול. אני אהיה פה גם במחזור הבא עם 2 מתמודדים נוספים. שיהיה לכם חג שמח ולהתראות.